ארבע ו... את הדונאט. דונאט משוגע. תראי לנו. וואו. גיל. אוכל את העוגה. לא לקחת את זה טוב. בסדר, נו. את הכל, את הכל. איך אתה מסכם? את לא מעלה את זה בחיים. נשמע לך, זה הסרט, מרעב. וידאו בסטיס. וידאו. אתה בשידור חי עכשיו לשום מקום. שלושה צופים. רגע, אם את אומרת שאני לא מחייך. טוב, זה וידאו. דירקטורס קאט של מריאנה. אני מבין כאילו בשלב מסוים פשוט לא מקבל את הפידבק השלילי הזה. איזה מגניב, אני יכולה לעשות ככה. זה מגרד לך זה. זה לא מגרד, זה בוהר, בוהר. את החרפות אבנטורה. לאן אנחנו הולכים? אנחנו הולכים ללונה פארק. איזה בידור.